ירון הוא מורה משהו מיוחד, באמת משהו מיוחד. יש לו סבלנות וזה מה שטוב, והוא מתקדם עם הקצב שלנו. השיטה היא מעולה. החוויה הקבוצתית פה הייתה מדהימה, האמת. אני חושב שזה מאוד פיתח אותי בעצם, גם כשאתה מאחור ואתה לפעמים מפספס משהו, איפשהו הקבוצה מושכת אותך קדימה. ירון יורד לקרקע, הוא לא מלמד מאיזשהו מקום גבוה שאתה לא מצליח להתחבר. אתה מאוד מתחבר לנגינה שלו, לצורה שהוא עושה את הדברים. תוך חודש הגיטרה הפכה כמעט לעוד איבר. זו חוויה ממש כיפית. זו תחושה כזאת לנגן יחד, ההרמוניה כזאת. אתה נכנס לזה והקבוצה מחזקת אותך. תמיד קינאתי במי שאני רואה מחזיק גיטרה ככה בטבעיות פורט. ברגע שאתה מנגן את האקורד ואתה נכנס לתוך המקצב, אתה פתאום שומע את השיר בראש. וזה מה שעשה את הוואו. ירון מביא את המוזיקליות שלו ואת האהבה שלו למוזיקה, וזה מדבק.